Culture Buzz Shalom. My name is Natan Shaham. I was born in Tel Aviv. I live in Bet Alfa, Israel. I am reading from my book, the Rosendorf Quartet. אף על פי כן היו דיסוננסים. כמו מאש נזהרנו שלא לייחס אותם להבדלים שבשייכות הפורמלית לקהילה דתית כלשהי. גרטה היא שהגדירה זאת היטב אחרי שהסתבכנו במחלוקת על עניין טפל ולא הצלחנו בשום פנים באופן לצאת ממנו. דימיתי שייחסה את קשיות העורף שלי למצא היהודי. אתה יהודי כשם שאני נוצריה, שנינו לא שייכים במידה שווה, על כן אין טעם להכניס בינינו את האספסוף. היה הבדל לא קטן במידת הרגישות אצל אנשים שעיסוקה באמנות, הדבר עלול לערער את שיווי המשקל. אף כי לא נאמר הדבר, אני חש שגרטה סולדת מפני רגישותי המופרדת. אם אינני טועה, היא תולה בה גם את כישלוני כאומן. לא היה בי הכוח לעמוד בתחרות המחייבת לפעמים לדרוך על גביעות. זו הסיבה לדעתה שהניס ליס בעל שם עולמי, ונדחקתי לתפקיד של כנר ראשי בתזמורת המוצא את אושרו ברביעת כלי קשת המנגנת באולמות קטנים. עד כאב חרה לי שלא הבינה, מוזיקה קאמרית היא אורח חיים. לא בגלל פחד מעימותים מורתי עצבים לא ריכזתי את כל המאמץ הנפשי כדי לכבוש לי מעמד של סוליסט. אף כי כמובן ברצון, חרגתי מפעם לפעם מן המוזיקה הקאמרית כדי לנגן קונצ'רטות לכינור. המוזיקה הקאמרית קשה להסביר למי שאינו מבין זאת מעצמו, היא הפשרה הנכונה בין הדרישות של האני ובין ההכרה העמוקה בחשיבות העליונה של עבודת צוות. לא אתעלם גם מכך שהחזרתה של גרטה ממני חלה לא רק על הענווה שלי, שלא עלמה את תחזית העושר שהועידה לנו. אנשים מוכשרים, יפי תואר, טובי טעם, חרוצים, שהיה להם המזל להיוולד באומה, יודעת להכיר את הכישרון המוזיקלי, את החריצות ואת היופי ההלני. הייתה בה גם איזו עייפות מן הסיכוי לחנך אותי לעמוד על דעתי בכל עניין ועניין. כמוה לפעמים היא מביטה בי בייאוש עמוק. מתי אתבגר סוף סוף? בחור בן 38 שעשה קריירה מוזיקלית לא מבוטלת, וכל אישה, אפילו קלה דעת, טיפשה או גסת רוח, יכולה לכפות עליו לכוון את דרישותיו על פי מצב רוחה. איני מסוגל לאלץ את האחרים להכיר בעובדה שמעמדי מעמיד אותי במרכז והכל צריכים לחוג סביבי.